שיר. אתה רוצה לרשום על המירוי? כן, נו. אני מאמין באמונה שלמה, בביאת המשיח, אני מאמין. לא, את החמשירים שלך, מה שאתה יודע. לשיר או בחרוזים? לא, בחרוזים. כל נושא, תבחר נושא. בחרוזים אתה חזק. תבחר נושא, כל נושא, צריך לשאול בשנייה. דקה של ציפורים, עשתה אותנו שיקויים, כמה שהם יפים, כמו בשמיים השקטים, ספקנו לכם מוחד. נורא, בפנים חטף מכה אווירה, קשה לי להאמין שהתאושש, ביבי ריבוי ימשיך להתגושש, ספקנו לכם מוחד, כאילו תקו פוחד, קשה לי להאמין שימשיך, לבית חולים איכילוב הוא צריך, זה אמן, בביטום, אני אמן את הרגן, לפניך אמן על הזמן, ביבנטון יום, הוא ישלח אותי לכפר שמריהו, אחים אברג'יל, יעשו לי תרגיל ויקחו לי תרגיל, אחים אלפרון, יקפרו אותי בארון, יכניסו לי את הפרון, רות אלוהה, רות אברהם פתוח, רות אני בגנה, ויצר אותי בתחנה, בלבנון שהם חלי צהל על קוצת בשם, מגינים על רצועה בביטחון, להגיד תודה נכון, אלי סיוון שומר על המזרח התיכון, אלי סיוון, ניתן לי לשתות לבן, יאכל אותי קורקמן, חלילה צ'ברות לבידור, ולדבר בשידור, והזמן לא מתפנה, רואה את דוקטור עובר בקנה, עד סבתו בג'ינין נשתנה, רות אני שגירות, אלי תפס יותר מהירות, אני בן אדם תמות, מי שהתחיל עם הראלה, אלי יעשה לו אבו הגלה, השירים שלי ארון קורסים, לקרוא בהם כולם קורסים, כל מילה שאנחנו, ארון פרגן מדגיש, מזמזמת לנו ואתה מרגיש, רואים שאני בן אדם רעש, הרי יצטער אותך לבלוע, אל תעלה לעץ הכי גבוה, רות, אני לא מקבל, רואה תתפוס את המחבל. על הממשלה משהו. מצב במשק בישראל, מה אתה שואל? אתה רואה בעצמך, כמה על השיחה. בשביל מה גבוהים, את השכל שלנו משגעים. כל ימניות מחיר גם להשפחניות. מצב במשק בישראל, מה אתה שואל? אתה רואה שנורא ואת המחיר המוגזם מהמספרה. יש סימני אבטלה, והגיעים מושמים בסימן שאלה. זה לא שאני מתאים להם שאלה, אבל מילון וחצי רעבים. מילון וחצי רעבים, אני הרבה ליד הנהגים, לא אוכל ולא שותים. אני חושב על מילון וחצי רעבים. איך בן אדם יכול לאכול באוטובוס? אני לא יודע מה זה עוני, מה זה רע, מה בחשמל מנותק. אני יודע, כמו המשפחת לבן שהתחילה מאיזה וגדלה ביחד, ותראה איך הגעתם לתל השומר, שתוכו את עצמכם, אתם עובדים ככה, אין לו יום ואין לו לילה, לא ביום, מגיע ב-12 בלילה הביתה. איפה הם חיים ה-120 האלה? תחזרו בתשובה 120. או שהמשיח ישימו אתכם בכמה גדולים. אתה נהנים? אתם מדותקים מהפשוט, הפשע פה, 20 רציחות כל יום. אני מקבל את העיתונים של כל הארץ. סליחה, אני נותן את שמקבלים. באיטליה בניו יורק אין דבר טוב, זה אחרי שנים הבאים, אתה לא יכול לחול. אתה שולח את הילד שלך לבית ספר, אתה לא יודע לאכול חיומית. נהיה פה שיקגו. הרצח בראשון כך. בגלל העוונות שלי אני מרגיש שזה קרה בגללית. או הרצח של הילדה רוז. מה הוא אומר לבחור? הגשר אתה רוז. נתתי לו תראה אחת יותר מה, אתה רוצה שגיביתו את הגופות ברמת גן, אתם מגיעים, אין, אנשים נהיו קניבלים, 8 רצחו את האום, את הבחור הזה בחוף הים, אין פה ילד הגרוע, עד שיבוא המשיח,